אוקיי, סבבה. היי אנשים, מה קורה בצ'ופה? אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון פדיחות עם שני החברים שלי, ליאור וטל. אז כן, כל אחד מאיתנו יספר שתי פדיחות. זהו, חשבנו ככה לעשות לכם סרטון מצחיק, או שאם לא יצא מצחיק, פשוט שתדעו ש... כל אחד עושה פדיחות בחיים, גם אני, גם ליאור וגם טלטולון. אז בואו נתחיל. הייתי בבית של נופה, ופשוט מה שקרה זה שאני הלכתי לשם וראיתי קופסה כזאת עם דגים וחשבתי שזה עוגיות. פשוט התחלתי לאכול ואז דבר באה נכנסת ואומרת לי, מה זה, מה אתה אוכל? היא אומרת, פה עוגיות. אז היא אומרת לי, לא, זה אוכל של דגים. זה אוכל של כלבים. יואו. איך הרגשת שזה אוכל של כלבים? כי זה היה טעים. זה יש לזה טעם של אוכל רגיל. נו, וואלה. זה לא כזה נורא. טוב, אני אספר על מה... באיזה כיתה זה היה? בכיתה ד' היי? כן, נכון. כן, זה היה בטיולות שנתיים. הלכנו, אני גם זוכרת, זה היה גבעת התחמושת. הלכנו לשם, וסתם עשינו סיור וזה, ואז היה לנו הפסקה אחרי שכל עושים את כל ההדרכות האלה וזה. ואחת האימהות, אימא של קורל, אז היא התחילה לשחק איתנו, נכון, לשים דשא בתוך החולצה של שלכת. נכון, שלכת, לקחנו כל מיני עלים וזה, והתחלנו להכניס לחולצה אחד של השני, כי היינו ילדים קטנים וסתם, זה הצחיק אותנו באותו זמן. אז התחלנו להכניס לחולצה אחד של השני, ואני ממש ממש לא רציתי שיכניסו לי עלים לחולצה. אז פשוט התחלתי לברוח בזה, ואז אחת החברות שלי באותה תקופה, נופר, אז הם כמובן לא מכירים את השמות, סתם שתבינו, אז פשוט התחילה לשחק איתי תופסת, היא פשוט לקחה דשא מהרצפה והחזיקה את זה ביד, מתחילה לרוץ אחריי, מיכל, אני אתפוס אותך, אני אשים לך דשא בתוך החולצה, ואז אני כזה מסתכלת לאחור, ואני מסתכלת רק עליה, אני מסתכלת, ואחרי זה אני מסתובבת, בום! נתקעתי בעמוד, בדיוק כמו בסרטים, כאילו, העמוד הזה עשה לי פשוט אף, כמו של חייזר, כל הפנים שלי היו, התנפחו רצח, אף שהיה ככה, כאילו, המורים חשבו שאני צריכה ללכת לעשות ניתוח אף, או שצריך לפנות אותי לבית חולים. זה כל כך כאב, זה ממש כאב. וזהו, כולם צחקו עליי, אני נראית לי כמו חייזר. וזהו, פשוט כשאתם רצים ובורחים ממישהו, תשימו לב שאין עמוד. הטיפ לחיים. וגם בסוף היא הכניסה לי את הדשא? כן. כאילו, לא רק שהיא פצעה אותי בפנים, היא גם הכניסה לי את הדשא לחולצה. אז כל הכבוד, נופר הצלחת. הייתי בת 5 בבית, היה קקטוס, ואני לא ידעתי שזה דוקר וכואב, אז פשוט ישבתי עליו. חשבתי שזה כיסא, ישבתי עליו, והפינו אותי למיון, לציפולוגים. ובכיתי כמו צרחות ובלגן. הפרדיחה השנייה. לא, סתם באתי כזה בשלוף, הוצאתי כאילו חלק ממזלות אחד לשני וזה. אז בשלוף הוצאתי מתנה שחשבתי שראיתי שם את השם שלי, אני בא ואומר, יא, איזה תודה, אמא, קניתי את מתנה, וזה, היא אומרת לי, לא, זה לא לך. מתי זה קרה? אתמול. והוא חוגג פשוט, יש פה עץ, כי טל חוגג חג המולד, קריסמס. כן, אז בקיצור, ואז אחר כך אני בא, מביא את המתנה שלי, ואומר, קניתי לי מעיל, תודה, וזה, לא, זה גם לא לך. בקיצור, זה היה מאוד. רגע, מה בסוף הייתה המתנה שלך? בסדר. ואחרי כמה מתנות גיליתם? זה שניים במקרה. סתם, ולא כזה פדיחה, אבל מי שבצבא בטח יצחק. פשוט הייתי בקו הקשב, וזה היה בטירונות, ורציתי לקרוא למפקד מהמחלקה שלי. ואני עושה הקשב המפקד כיתה א', אף אחד לא עונה. עכשיו המפקד כיתה ב', אף אחד לא עונה. עכשיו המפקד כיתה ג', אף אחד לא עונה. ואז התחלתי להיות קצת פעורה ומבולבלת. ואז אמרתי, עכשיו הסמל, אף אחד לא ענה. עכשיו הממ"מ, אף אחד לא ענה. ואז באותו רגע, פשוט כל המפקדים של כל הפלוגה, ממחלקה 1 ו-2, רק ממחלקה 3-3, שזו המחלקה שלי, כולם יצאו ושואלים אותי, כן מיכל, מה את צריכה? עכשיו, לכי תספרי להם שיש לך בעיה עם המחזור שלך.
כאילו, לא, פשוט לא. אני פשוט מסתכלת עליהם, אומרת, לא משנה, ביי. כאילו, ברחתי משם. הייתי בעבודה, ואני הייתי קופאית באותו יום, ולא הרגשתי טוב. לקוחות הגיעו ובאו שמו מוצרים בקופה. איפה זה היה? זה לגעת באוכל. אה, יופי, זה שאלה. לגעת באוכל. זה בדוק לקחו את זה בלגעת באוכל. הייתי חולה, ולא חשבתי שאני פשוט אהיה מאוד חולתי. אז פשוט הקטתי על המסך ועל הלקוחה, זה ממש ממש לא נעים. לא פתרו אותך, נכון? לא, פשוט אמרו לי, טוב, בוא נמצא מחליפה, רואה, ומצאו מחליפה לאותו יום, אז זה מצום שלי, אז אנחנו חולים לעבודה, רואה. טוב, בכל מקרה, אלו כל הפדיחות שלנו, כמו שאתם רואים, אנחנו בני אדם. יש לי דם, ואני בן אדם. אז מקווים שנהנתם מהסרטון, מקווים שיהיה לכם יום נפלא. מה? ביי. אה, שלום, ביי, שלום. ביי.